מה קרה לילד שדיבר אל כוכבים, שהמתיק סודות עם סביונים ושכפים, שספר כל נמש חרש ובכל נרדם? מה קרה לו יום אחד שקם ונעלם? אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הקן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. מחר הבט בלבנה, איך היה יבול הענבים השנה. ייכנסו הערב, יש ריבה מיטוט גינה, ובלילה תתכסו כי תהיה צינה. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הקן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. אם רע לי ואם טוב, אין לי רגע זמן לשבת ולחשוב. לפעמים אני כמעט מדעתי יוצא, כל ימיי אני הולך לשם ולא מוצא. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי, הימים היחפים של בנימין הקן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהר, אנשים אמרו שלום, חבר היה חבר. שנרדם בחול החם, שיום אחד לפתע כאן נעלם. היי שוליק, בן דודי הצעיר שנולד 9 חודשים אחריי. מזל טוב ליום ההולדת 80. חיים שלמים עברנו, המשפחות שלנו, ותמיד הרגשתי שאתה כמו אח. אני זוכרת את הטיולים שלנו עם כל המשפחה לעיר המפרץ, וגם גרנו שם קצת, ואחר כך לקריית חיים, והביקורים שלכם בנתניה.
אני זוכרת שלימדו אותי לרכב על אופניים, אני זוכרת שהכרתי לך חברה ראשונה, שלך אני חושבת, חנה קוגל, וכשהיינו באים אליכם הרגשתי תמיד בבית, תמיד תמיד תמיד. דודה ראיה הייתה הרבה יותר מדודה, ואבא שלך הוא אח של אמא שלי, אז יש דודים מפה ודודים משם, הרגשה טובה. אחר כך, כשכבר הייתה לך את זהבה, נסענו ביחד עם אמיר לאירופה, וקנינו מכונית מפלסטינאים, טיול בעמק הלואר, נפלא, פשוט נפלא. אז זיכרונות טובים, ואני מאחלת לך קודם כל בריאות, הרבה נחת שכבר יש ושימשיך ככה, ונתראה. מזל טוב גם מאמיר ומילדים. ביי. Happy birthday, Shalik, from us all in Cleveland. Yes. Have a nice time. Bye. Bye from Morris and Karen in Cleveland, Ohio. Wishing you the happiest of birthdays, and hello from America. Bye. Bye.